תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים מילפי. שכבות של בצק עלים ובאמצע קרם. מתכון בסיס אחד, פשוט פשוט פשוט, שאפשר להכין ממנו המון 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 טעמים. לימי הולדת ולאירוח וסתם שבא משהו טעים. פעילות מושלמת מושלמת עם הילדים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אנחנו מתחילים בלחתוך את העלים לרצועות. אני לוקחת כל עלה, חותכת לפס, מניחה את הפס על שער העלה וחותכת לעוד פס. שימו לב שאני משתמשת בסכין חדה ומשוננת. ברגע שהעלים מוכנים, מתחילים בהכנת הקרם. בקערת המיקסר נקציף 500 מיל שמנת מתוקה עם שקית פודינג וניל. מקציפים לקרם יציב, שימו לב שלא מקציפים יותר מדי שהקצפת לא תישבר. וזה הזמן להשתעשע בטעמים. המילפי הראשון זה מילפי נוגת מושלם לאירוח, כזה שאם באים אורחים אז מכינים בחמש דקות. הוספתי שתי כפיות קרם נוגת לקרם וערבבתי לאיחוד, את הקרם השני השארתי לבן. נזלף את הקרם הלבן על העלה הראשון. אני משתמשת בצנטר עגול חלק, אבל אפשר גם בלי צנטר או עם צנטר אחר שיש לכם בבית. נניח מעל עלה נוסף ונזלף את קרם הנוגת. מעל עוד עלה, ושימו לב, אני הופכת את המילפי בצורה כזאת. איזה יפה זה! אני משתמשת בצנטר טיפה ומזלפת בתנועות זיגזג. לקישוט אפשר לזלף מממרח הנוגת. וכדי להוסיף עוד מרקם וטוויסט מלמעלה, אני מוסיפה אגוזי לוז מסוכרים. וטאדם, כמה מושלם! נעבור למילפי יום הולדת, אני משתמשת בקרם הווניל שלנו, מוסיפה שתי כפות של מחיתות ומערבבת לאיחוד. נעביר לסקית זילוף עם צנטר כוכב. נניח עלי קרם שנית ונזלף מעל. נוסיף מעל סוכריות קונפטי צבעוניות, כי אין יום הולדת בלי סוכריות. נניח עלי מעל, עוד קרם וסוכריות, עוד עלי, ושימו לב, אני מזלפת בתנועות מעגליות. אימא לזה מהפנט. שוב נוסיף סוכריות לקישוט, וטאדם! מילפי יום הולדת צבעוני ומתוק במיוחד. למילפי שוקולד שכולם אוהבים, אני משתמשת באותו קרם בדיוק רק עם פודינג שוקו. משתמשת בצנטר המושלם הזה שנקרא שתי וערב, ומזלפת מלמעלה ללמטה בתנועות זיגזג. נהפוך ושוב נזלף בצד בתנועות זיגזג. לצד הזיגזג נזלף פס ישר שעליו נוכל להוסיף תוספת. נפורר תחתיות מרנג שיוסיפו לנו עוד מרקם קרנצ'י למילפי. ולסיום נזגג מעל שוקולד מומס. שחיתות, שחיתות, שחיתות. כמובן שאתם יכולים ליצור איזה טעם שרק בא לכם עם ממרחים שונים. וואי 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 וואי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה טעם אתם הכי אהבתם. ונעבור למבחן הטעימה.